מתוך שמחה וטוב לבב ובריאות השלמה. השם ייתן לכם שאת כל אחד ואחד מכם תהיה דוגמה אמיתית של בת ישראל עם כל הפירושים. אמן. יציין לקבוצה ולא אחרת. נדבר מה שאתה מדמזיז, זה? השם הטוב ייתן לכם כל ברכות התורה, שתהיו בריאות ושמחות, שכל החיים שלכם יהיה בעזרת השם שמח, טוב לבב, היכן שאתם הולכים ומה שאתם עושים, בכל צעד ושם ישרה בסייעתא דשמיא, בסייעתא דשמיא מופלגת עם הרבה טוב שבעולם. אמן. שהמזוזה מביאה חיים לעולם. אנחנו יודעים עשרות מאות מקרים בעולם איפה שהיה חלילה וחס לפעמים איזה בעיה, אם איזה אדם לא הרגיש טוב, איזה בעיה אחרת, גדולי ישראל אמרו לבדוק את המזוזה, ובדקו את המזוזה וראו באמת שמשהו לא היה תקין. המזוזה היא שמירה על כל דלת של עם ישראל. כתוב בספרים הקדושים, במזוזה אולי כדאי שהבנות הצדקניות תראו בכל זה יש שין, תראו עוד שין. במזוזה עצמה כתוב את הפרשה משמע ישראל עד יבושעריך, אבל מבחוץ כתוב אותיות שין ד' י'. אנחנו נזהרים מאוד לא להיית את זה, להגיד רק לא אומרים שע, לא רוצים לומר די, רק שקה, כי זה שם השם. האותיות שין ד' י' זה ראשי תיבות שומר דלתות ישראל. כלומר, בכל בית שיש מזוזה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שומר את הבית הזה. כל אחד מכם ודאי יודע שבזמן שרבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שהיה בזמן לפני 1950 שנה הוא היה חי, בזמנו היה מלך רומא, היה מלך קראו לו אנטונינוס. הוא היה דרך אגב מלך שעשה הרבה טובות לעם ישראל. והוא הרבה הרבה להתייעץ עם רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, בהרבה דברים. ופעם רבינו הקדוש רצה לשלוח לו מתנה, הוא שלח לו מזוזה. ודאי כל אחד יגיד, מה? למלך גוי? למלך רומא שלא היה חסר לו כל הכסף הזהב, מזוזה קטנטנה שעולה נגיד כך וכך לפי הערך שם. אז אנטונינוס התגייר אחרי זה, היה קודם גוי, הוא התגייר. אז הוא שאל רבינו הקדוש, תסביר לי מה הפירוש של המתנה הזו. רבינו הקדוש אמר לו, הרי יש לך חיילים, אלפים חיילים לשמור אותך, את המלוכה שלך, הארמון שלך. אני שומר לך דבר שכשאתה יושן, כשאתה ער, כשאתה נמצא בבית או לא נמצא בבית, הבית שלך שמור, כי המזוזה היא שומרת על עם ישראל. הגוי אנטונינוס כל כך התרגש מהתרגשות, היה עוד כמה דברים, אבל זה אחד הדברים שהביא אותו שהוא התהפך והתגייר מגוי ליהודי. אנחנו הולכים עכשיו לקבוע מזוזה על פי ההלכה. אנחנו מברכים ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. בטוח שהשם הטוב ישמור אתכם לא רק כאן, רק היכן שאתם תהיו, הקדוש ברוך הוא יגיד, בנות ישראל הצדיקות, אני שומר עליכם מכל משמר בכל דבר ודבר. בורך אתו אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשני במצוותיו וציווני לתבוע מזיזו. אני מברך אתכם עומק הלב בזכות המזוזה הקדושה שקבעו כאן שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, שהשם הטוב ישמור אתכם היכן שתלכו, היכן שתהיו, בכל רגע וכל שנייה וכל שעה מהחיים שלכם. הוא ישמור אתכם בכל מקום ומקום מכל דבר שחלילה וחס לא טוב לא יהיה לכם, לא יראו לכם כל רעה, שהקדוש ברוך הוא הטוב ישפיע עליכם, שכולכם תהיינה בריאות ושמחות והמזל שלכם יהיה בעזרת השם גבוה. וכל בת ובת כשיגיע הזמן היא תקים בית נהדר שיהיה לך מאושרת בעזרת השם, בית נאמן בישראל, ולהקים דורות ישרים מבורכים.
שלום שלום וכל טוב.